הופה! תראה מה הבאתי. נספרסו ורטו נקסט. לרגעי קפה גדולים, עכשיו בעיצוב חדש. יש מצב שעכשיו אפילו אני אצליח להכין לך קפה כמו שצריך. אני הולכת להכין לך את הקפה הכי טוב והכי טעים בעולם. היה! וואי, זה ריח טוב. תראה את הדבר היפה הזה. תודה רבה לך. שנייה. זה היה, את הכנת את זה בשבילי. זה שלי, לא? אני מכין לי גם. וואו.